חינוך בשבילי זה הכל. שאלה טובה. אתגר, ייעוד, הובלת שינויים. להנהיג. אהבה. זה דרך להמשך חיים. אני מאמין. זה תרבות. זה בעצם כל החיים. העתיד של מחר. הקושי במערכת החינוך זה הזמן. ככה אני רואה את זה. תגמול המורה על עבודתו. להקשיב לשטח, להקשיב למורים, להקשיב לתלמידים. גיבוי למורים. להחזיק את מעמד המורה. קשר עם הורים. כיתות גדולות. אלימות. למצוא מנהיגים. היא החולשה של מערכת החינוך שלא מלמדים להיות הורים. למה שיעור ראשון בכיתה א' זה לא איך להיות הורים? החוזקה של מערכת החינוך. המון כוח, מרץ ומוטיבציה של המורים. האימון בילד. נותנים לנו כלים להגיע לכל יום. זה איך להתמודד עם בעיית המשמעת. למרות הקשיים, יש מורים נהדרים וטובים ו... עושים זאת באמת מתוך נקודה שאכפת להם, הם מאמינים בילדים ורוצים לגרום לילדים להאמין בעצמם. לבן וורוד. אני טיפוס אופטימי, תמיד וורוד. חינוך זה צבע סגול. אפור. זה לא מסתכם בשחור לבן. יש קודרים ויש בהירים. תחילית. אני רואה את החינוך כצבע אדום. כל צבעי הקשת. קשת. מולטי-קולורד. חינוך זה צבע לבן. חינוך, וואו, זה צבע לבן. לון סופה ומקה. לבן זה צבע אידיאלי לשלום, לדברים טובים. אני זוכר שהחיים היו פה בשחור לבן והם היו הרבה יותר טובים. מה הכי מספק אותי? להרגיש שכבר נתתי משהו לתלמידים. כיף ברגע שאתה באמת מביא ילד ממקום מסוים ומעביר אותו הלאה. להגיע לילד שלא קורא, לקריאה. אני פשוט מתמוגגת, אבנים שחקו מים. לבוא כל יום מחדש להרפתקה חדשה, ועצם זה שאני עושה שינוי קטן, בשבילי זה ממש הישג גדול. כשאני רואה שהמורים מגיעים בשמחה לבית הספר. שילד יבוא עם חיוך על הפנים, וילך הביתה עם חיוך הרבה יותר רחב. שאני כותפת פירות כשאני זורעת אותם בכיתה. לראות את התלמידים שלי מצליחים בעתיד. איך אני יוצרת עתיד? כאשר אני מפתחת לילד אחריות. רק אופטימיות. מורה שמוכן לתת הכל למען העתיד. ליצור בן אדם עם ערכים. מורשת, תרבות, כבוד האדם באשר הוא. שייצרו עולם טוב יותר. שאני יודעת שאני שולחת לחיים אישיות, בן אדם. מורה שיש לו אהבה אמיתית, יכולת הקשבה, הוא יבנה את העתיד היום. איזה עתיד? אני אומר, צריך להתחיל פה הכל מההתחלה. להחזיר את המים לחולה, את הבריטים לאפולה, את יצחק שמיר ללחי, ואת הזיעה לבית השחי. אני חושב שיש לנו קודם כל צוות מורים נפלא. אני חושב שכל מורה שנמצא במערכת זה באמת שליחות. הייתי רוצה לראות את בית ספר הזה במיוחד ומערכת החינוך בכלל מצליחה לצמצם את הפערים בין חזקים ובין חלשים. אני רוצה להגיד תודה לצוות המורים הנפלא שבאמת הולך אחריי, מבין את העניין, בא מתוך אהבה, בא מתוך כבוד. החזון שלי אומר שכל אחד יכול, כל אחד יכול ברמה האישית, ברמה הקהילתית, תלמיד, מורה, הורה. הכל בתוך שותפות ומתוך רצון לקדם את מעמד המורה. אני אומר שתלמידים זה האוצר. האוצר שלי והאוצר של כל אחד שנמצא פה.